תודה שבאתם. ברוכים הבאים לשיח גלריה, במסגרת התערוכה של רותי, תערוכה שראיתם פה בחוץ, באוצרות של לאה מאוס. תערוכה נקראת הגס, גם אז בטח רותי וגלעד פה ידברו קצת היום, אז זאת רותי סלע, שאתם גדולים בטח מה... זה גלעד רייך, יוצר במחלקה צילום במוזיאון ישראל. וזהו, הלך בין הרבים שלהם לדבר ולא אקפורטבל. אז שלום לכולם, אני מניח שכולכם מכירים את רותי ואת העבודה שלה, אבל בכל זאת אני מרגיש צורך לעשות איזושהי הצגה ראשונית, ולא בגלל שיש מתח מאוד גדול בין המעמד של רותי והחשיבות שלה בשדה האומנות הישראלי ובשדה הוידאו הישראלי, לבין הקונטקסט המאוד אינטימי, מאוד קטן, מאוד צנוע, שאני חושבים בו כאן. זה נכון גם לגבי התערוכה. אז אני לרגעים אציץ בטלפון, אבל זה לא בגלל שאני קורא הודעות, אלא זה בגלל שכתובים לי פה כל מיני דברים. הוא יותר בכל רוב? בטח. אז אני אגיד ככה, בשנת 2018 רותי זכתה בפרס אומן וידאו בכיר ממשרד התרבות, מלמדת בכל האקדמיות הנחשבות לאומנות בישראל, בבית ברל ובאוניברסיטת חיפה ובעוד מקומות רבים ונוספים, כמובן שבצלאל. העבודות שלה, חלק לבד, חלק עם מעיין אמיר, הוצגו בין השאר בביאנלה של סידני, בביאנלה של איסטנבול, כמובן במוזיאונים בישראל וגם במניפסטה. היא בוגרת תוכנית שירות האמן המאוד מאוד נחשבת של הרייקס אקדמי באמסטרדם, ואני משער שכן, אם היינו חיים במקום, אולי במקום אחר, או אם הקריירה שלך הייתה באיזה מדינה אירופאית, אולי בארצות הברית, אז היינו יושבים עכשיו באיזה אולם כזה שמלא ב-300 איש שמעריצים אותך, אבל בקונטקסט המקומי, שהוא תמיד מאוד צנוע ותמיד מאוד דל, אז אנחנו יושבים כאן, אבל גם זה בסדר. שלום. שלום. אז יש לי המון שאלות, חלקן נוגעות לתערוכה, חלקן לא, אבל אני אתחיל כמובן מהמהלך המרכזי שעומד בלב התערוכה שלך, וזו בעצם החזרה שלך אל עבודה מוקדמת, אפשר להגיד, נכון? 99. עבודה מוקדמת שלך שבה את אספת חיבוקים, או ביקשת מאנשים להתחבק איתם ברחוב, ואת חוזרת על הפעולה הזאת 25 שנים אחרי, ועבורי לפחות היה בזה משהו מאוד מאוד מפתיע, בגלל שבין היתר העבודה האמנותית שלך ידועה בנועזות שלה, באומץ שלה, ברצון שלה להתמודד עם מבנים חברתיים בדרך שהיא פרובוקטיבית הרבה פעמים, משחקת עם הנורמות, אולי אפילו משחקת עם החוק, כן? ודווקא יש משהו בפעולה של החיבוק שהוא מאוד, גם מאוד מינורי, וגם כזה, כן, אפשר אפילו להגיד, אפשר לקרוא אותו, כן, אני יודע שזה לא הכוונה, אבל גם בתור איזו פעולה כמעט רוחנית כזאת, כן, של יצירת אינטימיות כזו. אז השאלה הראשונה והמתבקשת היא, למה החלטת לחזור דווקא לעבודה הזו ולעשות אותה, לצלם אותה מחדש בירושלים של היום? כן, תודה גלעד בכלל שהסכמת לבוא. האוצרת כרגע לא בארץ, ואני ממש ביקשתי שאתה תבוא. אני מודה לגלעד על שהוא הגיע, ואני ביקשתי שגלעד יגיע כי הוא עוצר, דוקטור גלעד רייך, הוא עוצר הצילום במוזיאון ישראל ירושלים, ונורא עניין אותי כל הנושא של המבט שלך על מה זה צילום, מה זה אתיקה של צילום. אז הפעולה המינורית שאתה מדבר עליה שרק לחבק היא אחת מהפעולות שאני עושה. אני גם אוספת חיבוקים וגם אוספת סירובים. לא רק את החיבוקים אני אוספת. ובעיקר אני אוספת את התיעוד. ולכן בעיניי כל הפעולה המינורית, אבל הנועזת פה היא מה שבכל התערוכה רואים, זה שאני כל הזמן מתעדת, מצלמת, ופוגשת אנשים לרגע נורא נורא קצר, אבל הוידאו נשאר לנצח כמעט, לא לנצח, אבל המון המון זמן.
חלק מהתערוכה באמת היא לחזור ולחפש את האנשים המקוריים שצילמתי ב-1999, שזה גם בעיניי איזה סוג של... מצאתי 3 ועוד לא פניתי אליהם, אני מחכה לזה, אני עוד אצלם אותם כאן בקונטקסט של התערוכה, ואני רוצה, אם אתם מזהים מישהו אז תפנו אליי, באמת זה חשוב לי, אני רוצה להגיע לכל האנשים, גם לכאלו שכבר אולי נפטרו, אבל למשפחות. עצם זה שיש תיעוד של מישהו והוא ממשיך להתגלגל ואני ממשיכה להראות אותו, הוא מוצג בתערוכות, הם לא יודעים. כל הנושא הזה בעיניי הוא מאוד פרובוקטיבי ונועז, למרות שהוא כאילו לכאורה לא בתערוכה. בעבודה החדשה יש את השאלה ששואלת אותי, חיבוק, למה לא? זה משהו טוב. אישה מבוגרת שואלת אותי ואני כאילו אומרת לה כן, בטח, לגמרי. אבל אני כל הזמן יודעת שאני גם אוספת חיבוק, אבל גם את הצילום, והצילום הוא לא תמיד משהו טוב או נתפס כמשהו טוב, ואני חושבת שעל זה המתח שהעבודה מתבססת. כן. עוד דבר שאני אגיד על השאלה שלך, על למה לחזור לעבודה הזאת, זאת העבודה הראשונה שעשיתי. זה לא עבודה אפילו, זה תרגיל בתור סטודנטית שצילמתי בתואר הראשון לאמנות. הייתי ממש, ב-1999, הייתי חצי מעכשיו, וזו הייתה עבודת וידאו הראשונה שעשיתי. אז זהו, אז זו עבודה שבעיניי הייתה רגע מכונן בעשייה שלי, מה אני מוכנה לעשות מול המצלמה, מה אנשים אחרים מוכנים לעשות מול המצלמה, ומה אני מוכנה לעשות למען האמנות. ואיזה מקום, אני שמה את עצמי במרכז הפריים, פעם ראשונה, כדי שפתאום יש תיעוד של עצמי, תיעוד של לתת לעצמי את מרכז הבמה. זה שאלות ראשוניות שבאמת בתור סטודנטית לאמנות, אני חושבת שזה היה איזה רגע מכונן. ודבר שני, ואני חושבת שזה כן משאלה את התערוכה, זה הגבולות, מה מותר לעשות, מתי זה נחמד, מתי זה טוב, מתי זה כבר מתחיל להיות לא טוב. יש תמיד איזה מתח בין טוב ורע, ולפעמים המורכבות, שזה גם טוב וגם רע בו זמנית. עוד דבר, זה שאין סאונד. בעבודה הישנה ובעבודה חדשה יש. אולי אתה תרצה לשאול על זה בהמשך, אני כבר עונה לך את כל התשובות. אבל אין סאונד בהתחלה גם כי לא היה לי נק מייק אלחוטי, וראיתי את העבודה עם הסאונד שזה היה ממצלמה רחוקה. צילם אותי חבר לכיתה איתי מאיר, והמצלמה הייתה ממרחק. הסאונד לא היה, שמעו, אבל זה לא היה ברמה שכאילו בא לך לשמוע את זה, זה כזה כמו איזו הפרעה, והבנתי שעדיף שפשוט יהיה שקט. והשקט ייצר איזה סלפסטיק, איזו שפה של מחוות גופניות מאוד גדולות, אבל לאו דווקא של לא מבינים את השפה, וגם איזה מקום בינלאומי. אז גם כשעניין אותי לחזור, ביקשתי מאותו חבר, שהוא עכשיו צלם בתעשייה, צלם מקצועי, שאז הוא לא היה, הוא היה לגמרי לחזור איתי, והוא בא עם מיקרופון מקצועי, וצילמנו ותיעדנו את זה הפעם עם סאונד, ואמרתי, אני רוצה לקחת את הסיכון לראות מה קורה דווקא כשכן שומעים, להפוך את זה להרבה יותר נקודתי. ועוד מחשבות שגם, האמת הראיתי את העבודה לסטודנטים, והם אמרו לי, מעניין מה היית עושה עכשיו את העבודה הזאת. ואמרתי, באמת זה מעניין? כאילו, אמרתי, אם כך, אני אעשה את זה, אני אעשה את העבודה הזאת מחדש, נראה מה השתנה. אז, אחד זה, אני חושבת שבעיקר אני השתניתי. הגיל שלי הוא כפול, הייתי בת 25, אני בת 50. 2, התודעה שלי, הידיעה שיש וידאו בסטרימינג, יש הפצה של וידאו, מגיעים לאנשים, אנשים מזהים, לא היה אינטרנט, כאילו, לא היה. 1999 זה היה לפני כל הערוצים, לפני, כאילו לא היה לי אימייל, זה באמת היה שנייה לפני, לא היו טלפונים עם מצלמות, הכל היה נורא שונה בתודעה, ולא היה מדיה חברתית, ואני חושבת שהתובנה שלי על מה זה זמן, כאילו אם אתם שמים לב בעבודה החדשה, אני מחבקת הרבה יותר ארוך. לא להיות מדיה חברתית, מדיה חברתית זה קצר, זה לסמן, זה להעביר, יודעים שאנשים משתעממים אחרי 12 שניות, אז אני לא עושה מדיה חברתית, וזה קצת קשה להבין מתי זה מדיה חברתית ומתי זה עבודת אומנות, מתי זה פרפורמנס. אז זהו. מתי אני מייצרת דימוי, שזה בעיניי חלק מהמחשבה שלי, אני תמיד מייצרת דימוי, אני מייצרת עבודת אומנות, ולא, אני לא מסמנת את הכן לא. כן. אוקיי, אז באמת נגעת בהרבה נושאים, זה בסדר. אז בהקשר הזה, אז כשיצאת לצלם את זה פעם נוספת, ולנוכח השינויים האדירים שהתחוללו בחברה הישראלית ב-25 שנים האחרונות מאז שצילם, ציפית למשהו? כלומר, היה לך איזה מין כבר מחשבה על איך זה הולך להיות בישראל של היום? כן. או הופתעת ממה שמצאת, או לא הופתעת? אז האמת שהופתעתי, ואני חשבתי שזה יהיה הרבה יותר קשה עכשיו, כי אנשים ירתעו וידעו שזה יכול להיות ויראלי, והם יחבקו אותי פחות, וזה הכל היה ההפך. הם היו כל כך רגילים לסיטואציה, שהם תוך שנייה הבינו ושיתפו פעולה, הרבה יותר חיבקו אותי, הרבה יותר היה קל. פעם שעברה הרגשתי שאני צריכה המון לשכנע, ועכשיו זה כאילו היה
או כן או לא, אבל ישר הבינו מה אני עושה, כאילו הם לא באמת הבינו, כי אני עושה לא מדיה חברתית, אני עושה משהו אחר. הרגעים שאני שוברת את הזמן, זה הרגעים שהם כאילו, אני חושבת שזה ההפתעות. כן. אז זה אחד. ובאמת אני חושבת שהגיל שלי מאוד היה פקטור. באמת, לבוא בתור מישהי שלא צעירה, זה היה סוג אחר של אינטראקציה. אז זה הפתיע אותי, זה... לטובה. לטובה, אני פחות מאיימת, פחות מפחידה, פחות כאילו חושבים שזה מעשה קונדס, כאילו אישה מבוגרת יותר אחראית כנראה, לכאורה. אז כן, אז בעיקר, אני חושבת שמה שהשתנה, גם צריך לזכור, 1999, היה פה אינתיפאדה שנייה, היו פה פיגועים, אוטובוסים בירושלים, זה היה תקופה גם כן אפלה וקשה ותמיד תאונה, כאילו עכשיו אנחנו פה עם כל החטופים והמלחמה באיזה חודש צילמת את זה ב-99? בפברואר. לא, ב-99 אני לא זוכרת. עכשיו צילמתי בפברואר את העבודה החדשה, ניסיתי שזה יהיה כמה שיותר קרוב לתערוכה, אבל עדיין מספיק זמן כדי שניקח סיכון שאני אצליח, אז צילמתי את זה בסוף פברואר. אז המצב פה תמיד טעון, ולבקש חיבוק בחברה הישראלית תמיד מרגיש פוליטי, נכון, וכאילו מתבקש. אז מבחינה הזאת לא המון השתנה. אני באמת הופתעתי שבעיקר אני השתנית. באמת. כאילו, הייתי בטוחה שהרבה יותר יהיה לי קשה לשכנע. זה מעניין מה שאת אומרת, כי אני גם באתי עם איזושהי ציפייה. אז אמרתי, אוקיי, בואו נראה עכשיו מה קורה בירושלים של היום. כי המרחב הציבורי השתנה מאוד, גם בירושלים וגם במקומות אחרים בישראל. וכן, יצאתי הרבה יותר אמביוולנטי. כלומר, אי אפשר להגיד, ב-99 זה היה ככה, ב-2025 זה כאילו אחרת לגמרי. כמובן שיש ניואנסים שניסיתי לדייק אותם, אבל זה לא מוחלט. כלומר, אין שם הפרדה מוחלטת. ואחד מהניואנסים האלה קשור לניסיון שלי, ממש התאמצתי לא ללכת לסטטיסטיקה, כן? כמה הסכימו, כמה אמרו לא, גם בגלל שזה בסוף של דבר עניין של עריכה ומה את בוחרת להכניס, וגם בגלל שזה לא סקר סטטיסטי, זה לא העניין פה. וכן ניסיתי לחשוב על כן מקומות של הבדלים, שאולי אפשר לסמן משהו שקורה בתרבות הישראלית, ואת הזכרת את העניין של המדיה, כן, שהיום יש הרבה יותר נוכחות של מצלמות ברחוב, כולם מתעדים, כולם מצלמים, אז יש איזו פתיחות לדבר הזה. ומשהו נוסף שכזה מחשבה שהייתה לי זה שלפחות בווידאו החדש יש, במה שנכנס, לא מעט אנשים שכזה, הרבה צעירים אגב, שהם כזה, לא. והלא הזה מגיע דווקא מאיזשהו חוק חיצוני, כן? הם שומרי נגיעה, זה רמדאן, כלומר, יש משהו שחוסם אותם, ויש פחות שאלה של איזושהי התחבטות פנימית, כן? רגע, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, מה היא רוצה, מה זה פשוט לא. ואז מצד השני, למרות שזה גם היה ב-99, אבל היום זה בטח יותר חזק, איזה מין תרבות רוחנית כזאת של חיבוקים וזה, בטח, את רוצה להתחבק, מין איזה אינטימיות אינסטנט כזאת, שאת נוגעת בה בהרבה מהעבודות שלך, והיא מאוד נוכחת גם בתרבות הישראלית. אז כזה, תהיתי איך את, כאילו, זהית גם את הקצוות האלה, של החוק החיצוני שנכנס אל תוך המרחב שלנו. כן. כן? כלומר. כן, אני חושבת שזה נכון, שזה תיאור מדויק של הרגעים האלו שיש להם תשובה מוכנה, אבל לא, אפילו לא תהיה לה, אני לא רוצה להיות מצולם, או למה את מצלמת, כאילו, זה לא שאלה שעלתה, כאילו, שמתם לב כמעט, למה את, לא שאלו למה את עושה. תמיד כשאני מראה את הסרט מ-99, שאין לו סרט, שואלתי, אבל מה אמרת? מה אמרת? באמת הייתי צריכה לשכנע, כאילו, בסרט הראשון שרואים את תנועת ידיים, אני מאוד מנסה להסביר להם שאני לא זוכרת מה אמרתי, אבל בטח אמרתי, אני סטודנטית, אני מצלמת סרט, הייתי צריכה להסביר מה אני עושה. היום לא שאלו למה אני מצלמת. כן. כאילו, זה או כן או לא, או למה לא. כן. אני אומר את זה בהקשר, כי הרבה באמת בעבודות שלך את עוסקת עם נורמה ועם חוק ומה מותר ומה אסור, והמון מהכוח של העבודות שלך מגיע בדיוק ממצבי הביניים האלה, כן? שלא ברור, למי שלא מכיר, אז אני אציין את העבודה שבה פלירטטת עם סטודנטים שלך, סטודנטי או סטודנטים, או העבודה שבה הזמנת אנשים, את ומעיין הזמנתם אנשים זרים לחדר בבית מלון,
למין לילה כזה שכל מיני דברים יכולים לקרות בו, וזה מאוד כזה, הכל נשאר בשטח האפור של מה יכול להתרחש שם ומה אסור שיקרה שם, ותכף אני אגע בכלל במצלמה שמחוללת את כל הדבר הזה. וכן, ונראה שמהבחינה הזו, אולי, סליחה שאני מציג את זה ככה, אבל אולי דווקא משהו בשינוי שעבר על החברה הישראלית, דווקא מחליש את המקום הזה, כי היום אנשים הרבה יותר החלטיים, כן? כלומר, הם כבר לא שמים את עצמם בסיטואציה הזאת, הם פשוט נותנים לאיזה משהו, למשהו, לכוח חיצוני, להחליט במקומם, או לקבוע עבורם. אז השאלה שלי, אם את לא מרגישה שזה החליש את העבודה מהבחינה הזו, שהם כאילו כבר המרחב האפור הזה, כן, האזור האפור הזה הוא כבר פחות אפור. לא יודעת, לא תפקידי להחליט אם זה החליש או לא, אבל אני מקבלת מה שאתה אומר, אני לא כל כך יודעת איך לענות על זה. אוקיי. עולה בי הרהור, אם אני יכולה לשאול. מה אם גבר היה עושה את הפרויקט הזה? מה דעתך? אגב, זה הרהור שגם בעבודה הראשונה שאלו אותי, וכמעט בהמון עבודות, עצם זה שאני אישה ועושה את העבודה, זה לגמרי משנה את האישה צעירה, מבוגרת, כל דבר הוא פרמטר שמשנה, וזה נכון, זה משנה לגמרי. גם במיוחד שכאילו לא היה מיטו, כאילו ב-1999 כל המודעות, זה 2012, אז כאילו היום בכלל זה ברור לא ברור, אבל זה משנה. גם אני חלק מהפנייה שלי, למשל יש את הבחור עם החיבוק הצרפתי בעבודה החדשה, אז אני בכוונה לא מפחדת, כאילו יש משהו שזה כאילו, זה ברור שזה שם על הדינמיקה, אתה רוצה חיבוק צרפתי, אני אתן לך חיבוק, כאילו יש משהו בלשנות את הדינמיקה של מה שאתה מצפה, זה גם נורא קשור לסרט מעבר לאשמה שתיארת. אגב, זה היה לילה שלם, מפגשים מאוד מאוד קצרים, שמייצרים איזו תחושה שקורה הרבה יותר ממה שקורה, אבל תמיד המקום הוא, אנחנו לא מפחדות, אנחנו חזקות, אנחנו מודעות, אנחנו עם המצלמה, אנחנו בשליטה של הדימוי. ולכן אני חושבת שיש קשר לשאלה, אנחנו יודעות שאנחנו מרוויחות את הדימוי. אבל התגובה של האנשים הייתה בטח אחרת, אם גבר היה, של נשים בעיקר. מה שנקרא פרי האוס בסוף שנות ה-90, אבל כשהגבר עומד עם שלט, צריכים לגשת אליו, והיא פונה לאנשים, וזה ההבדל, גבר ישירות. ואז אנשים, מי שרוצה לחבק אותו, אבל זה שהיא ניגשת לאנשים. אבל עוד דבר, זה גם לא פרי. באופן כללי. שלי. כן, בדיוק, זה יותר, זה משהו אחר לגמרי. בגדול, העולם היום הרבה יותר מתחבק. כאילו בדור שלנו, ואני אומרת, לא כוללת אותך, את עדיין הרבה, הדור אחריי, לא היו מתחבקים אוטומטית שהיו נפגשים היום. כל החבר'ה הצעירים, ילדים אפילו, אני ראיתי פה בסרטון של הילדים. אני לא זוכרת שילדים קטנים מיוזמתם היו הולכים ומתחבקים כשהם נפגשים. היום אני רואה את זה אצל הנכדה שלי גם, אבל זה לא דבר שעשינו, או שגם, אני לא יודעת, בדור האחרון כולם מתחבקים כשהם נפגשים, חיילים. נכון, וזה תלוי על החברה. פה החברה איכשהו מתחבקים, אבל במקומות אחרים, ארצות הברית, אירופה, לא... נכון, אין מגע. לא נוגעים. אבל אני אומרת שגם בישראל זה לא היה ככה. זה ממש דבר של ה-20 שנה האחרונות, הייתי אומרת. לא יודעת. נכון. זה השפעה ממדינות אחרות. ואני רוצה, אני מארגנטינה, ובארגנטינה הנורמה היא להתשחק. ולהתנשק. כן, דרום אמריקה זה משהו אחר. נכון. עכשיו זה לא, זה ממש... זה מאוד תרבותי, זה נכון אבל שזה תרבותי, ואני מסכימה עם... אולי זה גם יכול להיות המפגש בצבא בין חיילים, שהקוראים אחי, אחותי, יש המון חיבוקים, יכול להיות שזה ישליך קצת לעניין של החופש. COVID-19. קוביד, כן. יש עבודה בקוביד גם, העבודה עם השחור לבן בקוביד. כן. רגע, אבל חשוב לי להגיד בהקשר הזה שהחיבוקים בעבודה החיבוקים בעבודה אומנם משחקים גם על הנורמה הזו של רגע, מישהו ביותר נכנס לגבי משטרה, שגם אנחנו מרגישים. החיבוקים בעבודה משחקים על הנורמה הזו של, כן, ישראלים מתחבקים, אבל הם גם אקט פולשני באיזשהו אופן. כלומר, אקט פולשני.
כן? את בעצם מאמתת אותם עם איזושהי חדירה למרחב האישי שלהם. שזה מה שבעצם עמד בבסיס העבודה פה, המשחק הזה בין החיבור כרגע אינטימי לרגע פולשני. בעיניי בעיקר לרגע מתועד. המצלמה תמיד נוכחת, זה גם לא סרט מתיחות. זה לא שהם לא יודעים שאני מצלמת, המצלמה היא נורא נורא קרובה, הם רואים שאני מצלמת, מתייחסים למצלמה. כן. זה בעיקר, אני גם כזה רציתי לדבר איתך על הפלישה של המצלמה, על התיעוד, על הידיעה כאילו, למה אנחנו ככה עכשיו שומרים על הזהות שלנו? תמונות של ילדים אסור לעלות, לא להצטלם, לא יודע. יש משהו עכשיו בלשמור על הזהות שלנו שהוא הרבה יותר מטריד מאשר מה שהיה כשאני צילמתי. לא חשבנו כל כך, אני מצלמת ברחוב, מי בחיים יראה אותם? כאילו זה יצג בזה תערוכה אזוטרית ואף אחד לא ידע את זה. כן. והיום אתה כבר אומר, רגע, זה תוך שנייה יכול להגיע. בגלל זה גם העליתי את זה למדיה החברתית. ויש פה לינק לזה כי רציתי לייצר את התחושה שזה זיק שיכול להתפרץ. כאילו פתאום אנשים מתחילים להגיד, רגע, למה יש סרט כזה והוא מצולם ואולי זה יטריד אותם, אולי כאילו, אל תציג את זה יותר. כן. אז כאילו האפשרות קיימת. אז אוקיי, אז בואי נדבר רגע על המצלמה. גליה יהב כתבה פעם שהמצלמה היא אחת הגיבורות בעבודה שלך, וזה בהחלט נכון. הנוכחות של המצלמה היא תמיד שם, וכל הפעולות מתבצעות אל מול המצלמה, בנוכחות של המצלמה. ואני שואל שאלה תמימה לכאורה, כלומר, מה החשיבות, לדוגמה, שיראו את המצלמה, כן? יכולים לעשות גם מצלמה נסתרת, או יכולים לדאוג שלא יראו את זה. מה החשיבות מבחינתך של הצבת המצלמה באופן מובהק, שכל המשתתפים בסיטואציה, בין אם זה הסטודנטים שלך, ובין אם זה אנשים שהגיעו לאותו חדר בבית מלון, מודעים לזה שהם מצולמים ברגע הזה של האינטראקציה. אז בעבודות שלי יש פרפורמנס. פרפורמנס זה אומר שמישהו מופיע ועושה פעולה כאמן, ואז הוא הופך להיות אומנות. כאילו זה בערך הבסיס של מה זה לעשות פרפורמנס כאמן. אז הפרפורמנס כאן הוא של שניים, שלי ושל המצלמה. המצלמה עושה פרפורמנס, המצלמה מייצרת סיטואציה. הרבה פעמים הסיטואציות האלו ללא מצלמה לא היו קורות. אם לא היה את הטריגר הזה שיש מצלמה מולך, אתה לא היית מתנהג ככה. אז המצלמה היא סופר חשובה. כן. ואני אתית לא אוהבת מצלמות נסתרות, כאילו ממש לא רוצה כאילו לעשות שום דבר עם מצלמה נסתרת, כן זה חלק מהקונספט והוא מצדיק את זה, אבל ממש בעיניי זה, אני חושבת שהנוכחות של המצלמה והידיעה שאתה מצולם היא סופר חשובה. חלק מהעבודה. חלק מהעבודה. וגם ריבוי מבטים בעצם, יש המון מבטים בדרך. גם של המצלמה, גם של כאילו. גם שלנו, הקהל שאחרי זה רואה את העבודה. המון מבטים. רגע קטן אינטימי שהופך להיות פתאום רגע שכאילו מוצג פה בלופ, כן. וכל כך הרבה אנשים... כן, ואת גם הזכרת קודם שבאיזשהו מקום המצלמה מאפשרת שליטה. כן, במיוחד בתור אומנית כמוך, שלפעמים שמה את עצמה בסיטואציות שהן כזה קצת גבוליות, ואולי החיבוק הצרפתי יכול להפוך למשהו אחר, ויש משהו במצלמה שמגן עלייך. גם זה מאפשר להם לבחור, למרות ש... גם, וגם שום דבר שאני עושה בסרטים, כאילו לא הייתי עושה באותו אופן, כאילו לא הייתי הולך ברחוב ומחבק את האנשים ללא המצלמה, אין לי שום עניין בזה, כאילו, להפך. לא חשבתי. לא, באמת, זה רק, זה לייצר דימוי, כאילו, אני חייבת להגיד, זה לא שאני בן אדם כל היום בא לי לחבק אנשים, ממש לא. כן. אז, אבל אני יודעת שיש, אני אמנית, אני עושה דימוי, אני רוצה שתהיה את התיעוד של העבודה, והתגובות הן כולן טובות, הן כולן מייצרות לי דימוי. סירוב וזה טוב. כאילו, לא הכנסתי אנשים שמסרבים שלא רוצים להצטלם, אבל כאילו שלא אכפת להם להצטלם, אבל לא רוצים לחבק, אז הכנסתי. כאילו, יש כל מיני אתיקות של פרמטרים שככה אני עורכת. כן. מעניין אותי, אגב, שאת חוזרת לעניין של הדימוי, כן, המחשבה האינסטינקטיבית הראשונה שלי, שאת מייצרת אינטראקציה. אבל זה נכון שאינטראקציה אפשר לייצר גם בלי מצלמה. לגמרי. וכאן יש את המצלמה, אז הדברים האלה עובדים ביחד. אז דימוי הוא דימוי של אינטראקציה, בעצם. כי לי לייצר דימוי, כי זה לוקח אותי למקום מאוד סטטי, כן, מאוד פריים אחד שבו רואים משהו, אבל בעצם אומרת לא. כלומר, אני רוצה לייצר איזושהי תנועה בזמן, איזו אינטראקציה, אינטראקציה היא בהכרח על ציר הזמן, ולהציב אותה בתור איזשהו, נגיד, דימוי לחברה, או לאופן שבו הנורמות החברתיות פועלות. אז אם אנחנו חוזרים למצלמה, ואת נגעת בזה כבר בדברים הראשונים, כן, אז זאת אומרת, אוקיי, אנחנו חיים היום בעולם שכולם מצלמים בו כל הזמן, נכון? אז
איפה המקום, כאילו, איפה המקום שלי, אני מדבר כאילו, איפה המקום שלך בתור אומנית וידאו שעושה כזה סוג של דברים, בזמן שכל משפיען אינסטגרם, כן, גם יכול ללכת ברחוב ולעשות כל מיני שיגועים ולהעלות את זה, ובסוף יתברר שהוא בכלל מוכר משהו, בלי ששמנו לב, או כן שמנו לב. זה לא קצת, כן, מרגיש לך שזה מערער את המקום שלך, את האיכות שלך, את אופן הפעולה שלך, את אפשרות הפעולה שלך? אני חושבת שכן, ולכן עשיתי את העבודה החדשה. בדיוק בגלל המקומות האלו הרבה פעמים שאני ראיתי את העבודה מ-1999 עם העבודה עם החיבוקים הראשונה, אמרו לי, לא מזכיר מדיה חברתית, זה לא מזכיר מה כאילו, אנחנו כבר מכירים. וכאילו, אמרתי, דבר ראשון עשיתי את זה לפני, דבר שני, אני רוצה לחדד את זה עכשיו. אם אני עושה את זה, אז אני רוצה לחדד מה זה לא לעשות מדיה חברתית. זו עבודה שהיא יכולה לעלות במדיה חברתית, אבל החיבוק הארוך למשל הוא כמעט, כאילו 5 דקות. זה לא יעבוד במדיה חברתית. לא. זה כאילו, זה בדיוק ההבדל בין הקשר, קונטקסט, זה קונטקסט של תערוכה. כאילו, זה קונטקסט של אומנות, זה קונטקסט של לבוא לראות ולהשתאות מול העבודה. כן. אבל אני גם, זה נכון מבחינת התוצר הסופי, הייצור של העבודה אל מול הקהל, אבל מבחינת האינטראקציה מול האנשים, לא מרגישה שזה יוצר איזה עולם חדש של אינטראקציות מולם, שהוא יכול להיות. אבל אתה יודע, זה הרבה פעמים, אני חושבת על צילום. צילום זה הדבר הכי קל לעשות, נכון? קל, זו אותה פעולה תמיד, אבל בהקשר אחד זה יכול להיות בעיתון, ובהקשר אחר זה יכול להיות בכתבה, ויכול להיות בתערוכה, וזה יכול להיות אותו צילום, וזה עניין הקשר. אז כאילו מבחינתי, אפילו אם אני אעשה בדיוק מה שעושה מישהו שעושה בדיוק את אותו דבר, של משפיען במדיה החברתית, ואני יודעת שזה הולך להיות בתערוכה, זה יהיה אחר. זה לא משנה הפעולה, זה משנה ההחלטה שלי כאמנית, שזה הולך להיות בהקשר של אמנות. והיו לך איזה חששות לעשות פעולה כזאת לנוכח השינוי במציאות? כלומר, פחדת יותר? הדבר שהכי הפחיד אותי זה להעלות את התמונות שמ-1999 בפייסבוק, זה הדבר שהכי הפחיד אותי, כי זה אף פעם לא עשיתי. העבודות שלי הן לא אונליין, הן תמיד בהקשר של אמנות, וזה הדבר היחיד שממש מפחיד אותי. ולמה עשית את זה? כי זה חלק מהעבודה החדשה, גם אתה חלק מהעבודה החדשה, חלק מהמחשבות על העבודה, כאילו קצת לפרק אותה. למה זה? כי אתה באמת, בתור סטודנטית ב-1999 לא אמרו לנו, אתם צריכים לבקש להחתים אנשים, אנשים אולי מרחב ציבורי מותר לצלם, אנשים ככה, מה החוקים של צילום? אני לא יודעת, אתה יודע, כאילו, במרחב הציבורי מותר בלי לבקש אישור, במרחב זה, יש כל מיני חוקים שזה הכל חוקים מומצאים של איך להגן על הצילום, הכל גם נורא משתנה בגלל ה-AI והרשתות חברות, הדברים נורא השתנו מבחינת אתית וחוקית, אבל לא דיברו איתנו על זה כסטודנטית, אף אחד לא ידע את התשובות, אז היום כבר יודעים יותר שנגיד ילדים, אגב, לא דיברנו על העבודה הזאת, אבל העבודה עם נדבר עליה, אז כאילו הייתי צריכה לטשטש את הילדים הקטנים שהם לא הבן שלי, כדי שאפשר יהיה להציג את זה. כי יש חוקים, ילדים אסור לפרסם. בכל מקרה, אני חושבת שיש כל מיני חוקים כאלו, שזה מה שמשנה בעיקר את הפחד שלי, כאילו, פחד שיתבעו אותי, כאילו, אבל בסדר, אני לוקחת חלק מהסיכון, זה גם שבקשו ממני לצנזר ואני מחק את הפנים שלהם אחרי 25 שנה. אני אגיד, בסדר, עכשיו הוא לא יופיע, והפנים שלו יהיה מטושטשות, וזה יהיה חלק מהטקסט אפילו של העבודה. בסדר, זה במקרה הטוב, במקרה מקבלת תביעה של $150,000. למשל. אבל היא שאלה? תיתן רעיונות. למה לב? שאלות? כן, לא, אז זה מעניין מה שאת אומרת, אני מודה שזה משהו שלא חשבתי עליו לעומק, בהקשר הזה שהעבודה של היום היא גם, חוץ מהעניין הזה של המרחב והגבולות והפולשנות והכל האלה, היא גם בעצם עבודה על מעמד של דימויים היום בהקשר של זכויות יוצרים בעידן הרשת, שזה משהו כן, שנהיה עניין מאוד מאוד רציני, כן, מה אנחנו עושים. אני יכול להגיד מהניסיון שלי, שבמוזיאון, כן, נגיד במוזיאון ישראל, אנחנו רוצים להעלות איזה פוסט בפייסבוק או באינסטגרם, לפרסם משהו, אתה אומר, מה הבעיה? פשוט בואו נעלה את התמונה, כזה, לא, אנחנו צריכים ללכת ולברר למי יש את הזכויות, ואם יש לנו זכויות בדפוס או זכויות ברשת, ואם יש לנו זכויות ברשת, אז זה רק לשנה אחת או זה לכל החיים, כן, זה עסק מאוד מאוד מסובך, ויש לא מעט אנשים מתפרנסים מתביעות של כזה, אתם צוחקים, אבל זה מאוד... חבל ששיח בעצם על חיבוקים
למה הוא הופך. כן, אבל זה חלק מהעבודה. אבל כמה שזה קשה. אבל זה חלק מהעבודה בעיניי, שכאילו, זה לא רק חיבוקים, זה גם עבודה מצולמת של חיבוקים. רגע, אז את האנשים האלה החתמת? לא. כלום, לא, זה לא שהשינויים גרמו לך להיות יותר זהירה. קלטים שם. ביקשתי, לא. אפשר לשאול מי עוד אני? כן, לא בטוח. ואמרו לה בצורה לא שאלתי מה הם עושים, אתם יודעים, האינטראקציה היא לא כזאת, לא שאלתי שאלות, כן. מה אתה עושה, אתה עורך דין? אז בוא נתחיל. כן. אבל אז הייתה לי עבודה אחרת שעשיתי עם עורכי דין ועשיתי, לא תבעו אותי, אז כאילו, לקחתי גם את הסיכון שלי. נכון, אבל אני רוצה להגיד גם שההיתממות הזאת, עכשיו שלך, לא שאלתי, לא ידעתי וזה, זה גם חלק מהאסטרטגיה שלך. כן? כאילו את משתמשת בזה. שזה עבודה יפה לעבודה אחרת, לעשות מה אתה עושה, אתה עורך דין, בסדר, אז נתחבק. שלא עורך דין, אני לא מחבק. אבל את כן אמרת לכולם שיש מצלמה, בואי נגיד, אולי כולם שמו לב. כן. כן. כי יש שם אחד שנראה לי שאשתו העיפה אותו מהבית. אחד שדקות ארוכות. אם היא תבוא לתערוכה. רגע, לא, אני ראיתי פה בסרטון. כן, אבל היא צריכה לבוא לתערוכה. את לא סיפרת לנו על התהליך של השכנוע, כי יש אחד שממש מיד, יש כאלה שנרתעו ואחר כך, מה קורה בכל הסיטואציות? הם ידעו ואז את ביימת את זה? לא, זה, הדבר השונה הוא בעריכה, לפעמים חתכתי כי כבר הבנתי כל הדיאלוג שניהלתי עם האנשים זה לא מופיע, רק הקטע של החיבוק. זה העריכה של העבודה החדשה, בגלל שכבר שומעים, אז כאילו אם אני אמרתי את זה פעם אחת, הבינו מה שאמרתי וכאילו לא צריך כאילו לחזור על המשפטים, אבל מה ששמעת פחות או יותר בראשון או בשני זה מה שאמרתי. לא הייתי צריכה כל פעם לשנות גרסאות, אז לא היה לי סיבה. כן, גם אין שם תהליך מאוד מורכב, כן? אני בטוחה שברקע היה יותר. יכול להיות, היה חלק יותר. אנשים מהססים, אנשים... זה נכון. לא, וגם אנשים מדברים, זה נכון שחתכתי הרבה, זה העריכה תמיד עם מניפולציה של מה, כמו בעבודה הראשונה, החלטתי לא להכניס את הסאונד, מה יותר מניפולטיבי מלהשאיר את זה אילם, ואז כל אחד, אני מאוד אוהבת את העבודה שקטה, שפתאום החדר נראה נורא מביך, כשיש שקט, זה מביך. לראות את הסרט עם החיבוקים, ורק אז לאט לאט כל אחד גם מדמיין, מעניין מה אמרתי, זה הופך להיות הטקסט, הדמיון שלכם, של הצופה, אז מבחינה הזאת יש לי שאלה, יכול להיות שכבר נגעתם לזה, נכנסתי טיפה עם באיחור, אבל הרגשת הבדל בין העבודה הישנה יותר לעבודה הנוכחית מהבחינה של התודעה והמודעות של אנשים, כי אנשים מאוד רוצים להצטלם כל הזמן, ואני חושבת שזה מה שמנחה בכלל את ערך החיים באופן כללי. אז כשאת ניגעת וביקשת חיבוק ותצילו, זאת אומרת, אני מניחה שהייתה איזושהי עניין הרבה יותר, כי זה מה שמנחה את החיים שלנו. כן, אני חושבת שהתחלנו את השיחה בזה שהאנשים הרבה יותר מודעים, והיה הרבה, אני הרגשתי הרבה פחות מותשת. ואחרי יום הצילום החדש, סך הכל שניהם זה יום צילום אחד, והראשון היה לי, כאילו, בגיל 25, אני הרגשתי שכאילו, באמת, הרגשתי כאילו שזה היה התשה פיזית, נפשית. כן, זה היה נורא קשה כאילו ללכת עוד חיבוק, הרגשתי ממש כאילו זה עליי, ועכשיו זה היה... צ'יק צ'אק. כן, תביאו עוד כמה זה, כאילו אני חיבוקים. לגמרי. תגידי, איך הרגשת בחיבוק הארוך? איך הרגשתי? האמת היא שקראתי איפשהו שילדים צריך לחבק אותם עד שהם משחררים. ואז אמרתי, כאילו, זה חלק מזה שאני רוצה שבאמת יהיה את הזמן. אני לא אשחרר חיבוקים, אני אנסה לראות כמה אנשים מחבקים אותי ולא רק לסמן. אז כאילו בשבילי, כאילו, את יודעת, זה... הוא משך את החיבוק. כן, גם לא שחררתי, זה כאילו, אתה לא נותן סימן שאתה רוצה לשחרר, זה הבן אדם השני לא משחרר, אבל לא יודעת, הדבר ראשון, המוזיקה באה ממנו בלייב, שזה היה לי נורא, כאילו, זה מוקלט, יש לי מיקרופון, אמרתי, רק שומעים את זה, כל פעם שמתקרבים, אז גם המיקרופון לפעמים עשה סאונדים, אז כאילו, זה מה שחשבתי, כאילו, רק ששומעים את זה, זה היה כל כך יפה פתאום המוזיקה שלו באמצע הרחוב, זה שלחיים יש פתאום פסקול, שאתה לא מדביק אותו. לא הדבקתי שום, כאילו הדבקתי קצת סאונדים, אגב, אני משקרת שאני אומרת לכם שלא הדבקתי. עשיתי כמה מניפולציות, למשל תפיחות, איך הדבקתי, כי לא שמעו את זה, ונורא רציתי שיראו שהם טופחים לי על הגב, או את הנשיקה, יש איזה מישהו שנקר, לא שמעו את זה. הדבקתי נשיקה, כי כאילו רציתי שירגישו כאילו פתאום כאילו אמרנו חיבוק, פתאום נשקו אותי שם, אז כל זה
כל מיני דברים קטנים שאתה פתאום אומר, יש פה סאונד, סאונד זה מניפולציה נורא גדולה על מה שאנחנו רואים, לא רק מה שאנחנו שומעים, כאילו, זה מכוון את המבט למה להסתכל בפריים, אז לבחינה הזאת, כן. יש שם כמה זיפים של סאונד, יש כמה פעמים שהורדתי, אני אומרת 1000 פעמים תודה, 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 הורדתי את זה, ולא רואים את הפה שלי, אני אוכל להוריד את זה. זה היה נשמע כזה, אבל זה אני מספרת לכם, כאילו, זה חלק מלעשות דימוי, כאילו, לייצר איך לא להפריע לו עם הסאונד הזה. כן, וגם אני אגיד שזה חלק מהאסטרטגיות האמנותיות שלך, כן? כאילו, יש משהו בכל הסרטים שלך וגם בעבודה הזאת, שאת קצת חושפת את השקר של הדוקומנטרי, כן? שזה כאילו הכל כאילו אמיתי, אבל בעצם אנחנו יודעים שזה עובר עריכה אני לא יודעת אם אני חושפת את זה דווקא בעבודה הזאת, אבל אני כאילו... לא חשפתי את זה בעבודה, אבל אני חושבת שמבחינתי... סיירת. ביי. קשה לי לשבת. לא, אני חשפתי את זה כאן בדיבור, את העניין הזה של להדביק סאונדים, של להוריד סאונדים. יש לי שאלה, רותי. הצילום שלך בגן ילדים, לפי דעתי היה ממש מדכא. היה נורא קשה. והייתה לי באמת, אני לא רוצה כל כך לשתף את זה, כי אני רוצה יותר לשמוע מה חשבת על זה, למה עשית את זה, כי באמת מצד אחד לא רואים מהילדים, אבל באמת הילד הזה זה לא מרגיש לרגע שהוא רוצה את כל מה שקורה. וזה מאוד, אני לא יודעת. כן. גלעד אמר שנדבר על העבודה הזאת. כן, לא, זה הזדמנות מצוינת, אני שותף איתך בתחושה. לא רציתי שתעברו על זה, כי זה... נכון, ממש לא, מבחינתי גם העבודה הזאת היא, למרות שהיא לא הראשונה, כן, היא גם קצת איזשהו מפתח לתערוכה כולה, כי היא באמת נותנת לנו, מאירה לנו איזו מציאות שאנחנו חיים בה, כן, של אותה אינטימיות כפויה, או אותו איזה ביחד כזה, שכל הזמן כזה דוחפים אותנו מבחוץ להרגיש אותו, למרות שהוא הרבה פעמים בכלל לא מגיע מאיתנו, וזה מאוד מאוד בולט שם. אז כן, אז אני מצטרף לשאלה קצת לגבי, כלומר, אני יכול להבין את הבחירה למה החלטת את הרעיון, אבל כן, איך הרגשת בסיטואציה? אני גם שואל, גם בתור אימא, כאימא, בתור אימא, כי בתור אבא היה לי מאוד קשה לראות את זה. אוקיי, שנייה, אני אדבר על הסרט. הסרט הזה הוא דוקומנטרי לגמרי, לא מבוים בכלל. אני צילמתי אותו בטלפון, זה באמת מסיבת יום הולדת של הבן שלי, הוא בן 3, שומעים את אמא שלי ברקע צוחקת, כאילו, לא ביימתי שם כלום, לא עשיתי שום שינויים חוץ בפילטרים פה לכבוד התערוכה הזאת בפנים של לא יזהו את הילדים שהם לא, אני לא אפוטרופסית שלהם, אבל אני באמת, זה פורטרט, דימוי של סיטואציה בעיניי מזעזעת ומורכבת של חינוך לחוסר גבולות, חינוך לחוסר יכולת להגיד לא, או חינוך לא לכבד את הגבול. אני בתור אימא, זה היה בסך הכל 1.5 דקות, אבל בתור אימא שצילמתי את זה, כי צילמתי את זה בתור אימא, לא בתור אמנית. לא יכולתי להפסיק את הסיטואציה, כי הוא היה מתפדח יותר, הבן שלי היה הרבה יותר מביך אותו, אם הייתי עוצרת את המצב הזה של טקס שהוא רגיל מהגן, וגורמת לכולם להגיד לו, תפסיקו, הוא לא רוצה את זה, ומשתוללת שם, ואומרת, תפסיקו, תפסיקו. גם בתור אימא שצילמה את זה, את יודעת, מה שראיתי אחרי זה בווידאו, הלוך וחזור, כשאני רואה אותו כווידאו, לא ראיתי בלייב כמה זה קיצוני. אז מה שאת רואה עכשיו, כי את רואה את זה, כי זה כבר לא וידאו שאני מציגה כאן כאימא, אני מציגה אותו כאמנית. ובתוך התערוכה, בתוך ההקשר, אני חושבת שהוא סופר חשוב, כי הוא באמת, איך חיבוק אחד קטן, או איך חינוך של מה זה גבול, הוא כל כך קטן וכל כך, זו העבודה הכי קשה בתערוכה, זה נכון, זו עבודה בעיניי היא סופר טעונה, כי כאילו כולנו, יכול להיות שהיינו בסיטואציה ואנחנו לא זוכרים, אני בטוחה שהילד לא זוכר את זה, וכולנו היינו בסיטואציות עם הילדים, או באותו רגע גם לא מבין מה אתה רואה, אז כאילו, הוא כבר בן 11, הוא לא בגיל הזה בכלל, הוא לא דומה לעצמו כל כך, אז אני כאימא, ואני גם אמנית, בו זמנית, הדימוי כל כך חזק שלא יכולתי לצנזר אותו, וחשוב לי שהוא יהיה בתערוכה, כי מה שראיתי שם זה מה שרואים אולי בעבודות אחרות, אבל לא מדברים על זה. על לעבור אחד אחרי השני, חיבוק אחרי חיבוק. כאילו, מה זה להיות
יצור חי שכאילו עובר את האינטראקציות האלו. כן. ובאמת, בעבודה שלי, לא עם מגדר, אני חושבת שזה משהו של האישי ופוליטי. זה ממש, במובן הזה זה היה מזעזע. אני מודה לך שקמת את זה, כי באמת כאילו, כל התערוכה הוא על משהו בנאלי. חיבוק זה הדבר הכי בנאלי, והצגת את זה בצורה הכי עמוקה שאפשר. מאוד מאוד מודה לך על זה. תודה. זהו, החיבוק והקרבה כל כך פיזית, הוא כל כך לא בנאלי, כי אנחנו לא, אנחנו באמת, כאילו, תשימו לב, אנחנו אף פעם לא כל כך קרובים פיזית למישהו, ואנחנו לא חוצים איזה גבול. ומישהו שאני לא מכירה, ופתאום אני כל כך קרובה אליו, ואני, לא, יותר מזה, בעיניי הדבר הכי לא בנאלי זה לקחת את הצילום שלו ולחיות איתו בתערוכות. זה דבר שאם שואלים על משהו טעון, בשבילי לצלם אנשים ואחרי זה להציג אותם וכאילו להשתחרר מאיזה קשר אליהם, הוא דבר טעון, למרות שאני עושה את זה כן. אבל בעיניי זה טעון, כאילו, כמובן שאנחנו חושבים על זה, כאילו, אתם יודעים, זכויות יוצרים אחרי 70 שנה, כאילו, פוגעות, למה? כי אנשים מתים וכאילו, כבר לא צריך, הם כבר לא פה, כאילו, כל הפנים שאני מצלמת בתערוכה, כבר עוד מעט לא יהיו, כאילו, ופתאום זה יישאר באיזה, כמו שאנחנו רואים צילומים לפני 100 שנה, ואנחנו מוצאים אותם, וכאילו נורא מרגש, ואנחנו לא מרגישים איזה סנטימנט, או איזה מחויבות כלפי זיהוי פנים. אז לא יודעת, יש לי שאלות על זה, מה זה זיהוי פנים? היום האפליקציות מזהות הפנים יכולות להגיד לך מי הבן אדם נורא בקלות. לא יודעת, זה שאלות שמפחידות, כי יש לך מחשבות על זה. לשאול שאלה קטנה. תודה רבה, אני חייבת. מדברים על החיבוק וכולי, את יכולה להגיד עוד כמה מילים מה הביא אותך בגיל 25 לבחור את הנושא הזה כעבודת גמר? זה לא הייתה עבודת גמר, זה הייתה עבודה בשנה א', בין א' לב', זה ממש עבודה ראשונית לגמרי. אני אמרתי גם קצת בהתחלה, החיבוק הזה והאינטראקציה עם אנשים ברחוב הייתה מאוד מאוד, באמת, אני לא, זה לא בעבודה, כי לא יודעים, אבל כשהצגתי את זה גם ביקשתי מהמרצים לחבק אותי לפני הביקורת של התערוכה. הפכתי את זה לפרפורמנס בלייב, כאילו של גם כן מותר לחבק את המרצים של אומנות, אומנות זה בוחן גבולות, אבל פתאום אני בוחן גבולות בתוך ההקשר של האקדמיה, אולי זה לא כל כך היה בסדר. מהבחינה הזאת, אני חושבת שכבר אז, כאילו, חשבתי מי אני כאמנית, אני לא באתי כמישהו שעושה לא פרפורמנס ולא וידאו, באתי כמישהו שמציירת, ופתאום אמרתי, רגע, אני לא רוצה לצייר, אני רוצה לעשות משהו שהוא משוחרר מאיזה מחויבות או לייצר מוצר, או לקרוא, או להיות משחק, כאילו, חשבתי כל מיני מחשבות, זה ממש עבודה ששואלת שאלות על מה זה לעשות פרפורמנס, אבל תיעדתי אותו, כאילו, פרפורמנס מול מצלמה. לא יודעת למה דווקא החיבוק, לא יודעת למה זה בא, זה כן יכול להיות דווקא, את נגעת פה לנקודה שאתה אמרת על דרום אמריקה, כשהייתי בדרום אמריקה אז פתאום באו לנשק אותי, כשהייתי ילדה בת 12, כשנולדתי בישראל, גדלתי בישראל, ופתאום באו לנשק אותי וזה קפיץ אותי, כאילו למה ילד בת 12 מנשק אותי ואני ברחתי ככה, אז יכול להיות שאולי זה משם איזה, את זוכרת, אמא שלי זוכרת את זה, ברחתי ממש, האינטראקציה הזאת של מישהו מתקרב זר, הייתה לי מאוד מוזרה, אז כאילו, אני לא יודעת למה בחרתי את זה, זו שאלה טובה. כן. אני חוזר רגע לעבודה בגן, אז לפני רגע שאנחנו ממשיכים לדבר על העניין של הזיהוי פנים ומה נשאר וזה, אז בעצם כזה אם אפשר לתמצת את זה במשפט, או לפחות אספקט אחד מהעבודה הזאת, זה בעצם גם איזשהו עבודה שאומרת, החיים בישראל הם סדרה של חציית גבולות בלתי פוסקת. נכון? כולנו בעצם חווים איזה חציית גבולות כל הזמן. אנחנו מרגישים את זה פחות, מרגישים את זה יותר, מרגישים את זה בדיעבד. אגב, הרבה פעמים, כן, כשזה קורה אנחנו לא כל כך מודעים, ואז אנחנו מבינים רגע מה קרה פה בעצם. אבל מהבחינה הזאת, העבודה באמת צריכה לתמצת איזו הוויה שהיא אמנם עברו כמה שנים מאז שזה צולם, אבל היא רק הולכת ומתעצמת. כן, אז יש בזה משהו מאוד מאוד מדויק בפורטרט הזה, ברגע. אוקיי, אז רציתי להגיד את זה כי זה משהו... זה גם חשוב, וגם לאה מאוס, האוצרת של התערוכה, היא כל הזמן אומרת לי, הקול של הגננת היא נשמעת כמו מפקדת. בטח. היא מדברת אליהם כמו פקודים. תחבק, אתה הבא, נקסט. לא רואים אותה. יאללה, נקסט. כן, אז משהו בדבר הזה שכאילו יש שם פתאום את הדמות של הנורא נורא, אגב זה כל כאילו אני הרבה פעמים מדברת על הניסויים האלו של מיליגרם, על
אתם יודעים סמכות, שסמכות, ושמישהו אומר לכם לעשות משהו, אתם יודעים שזה בסדר, כי מישהו אמר. אז כל הילדים משתפים פעולה, כי הגננת תהיה האוטוריטה, והיא נותנת להם את הלגיטימציה לחבק למרות שרואים שהוא לא רוצה את החיבוק. אז כן, אז זה בדיוק עוד פרמטר כזה של... כן, סליחה שאני משתף, הבן שלי היה שנה ראשונה במערכת החינוך הציבורית, ואני עדיין בתהליך הבנה בכלל מה קורה שם, בדיוק מהסיבה הזו, כן, מהסמכות הזאת וההוראות האלה, ותעשה ככה ותעשה ככה. כן, טוב, זה לא רע. כן. זה לא רע. לא, זה לא דיור, אבל זה שם, כי כולנו חווים את זה, אנחנו חיים בסיטואציה כן. שזאת המערכת, זה התרבות. אנחנו כולנו נמצאים במצב מאוד מאוד טעון כל הזמן. כאילו, אני חושבת שאם הייתי עושה את העבודה הזאת בחו"ל, לחבק אנשים, אפילו בגן, אני לא יודעת, יש משהו פה שאנחנו נמצאים במקום שהוא שונה. כן, שלום. הייתה לי תמיהה, צילמת את זה בירושלים. את מה? את הסרט נכון. כן. איך בתל אביב היו גילים לכם אותו דבר או בצורה אחרת? אני ירושלמית, אז את העבודה הראשונה גם הייתי פה וגם כאילו היה לי ברור שזה בירושלים. אני אגב זוכרת מהביקורות שדיברו על זה שזה ממש כאילו פורטרט של העיר, וכאילו דרך העבודה שלי נחשפים לעיר. המעבר לתל אביב אחרי זה, כאילו בכלל, בלי קשר, עשיתי עבודה אחרת שהיא מעבר לאשמה, שזה כאילו בדיוק אותה עבודה, אבל תל אביב, כאילו שזה ללכת לברים, למפגשים עם אנשים, ולראות איך הפוליטיקה נכנסת למרחבים שהם לגמרי הטרוטופיים, שהם כאילו לא יודעים, הם לא רואים את החוץ, אבל הם נכנסים, כאילו מה שקורה בחוץ נכנס, למרות שזה לא אמור להיות שם, כל הפוליטיקה. זה לא היה קורה באותו אופן. תל אביב היא אחרת, אין מה לעשות. תל אביב היא אחרת, אני אפילו הבחירה שלי לבוא עם גופייה היא בחירה כי אני יודעת שאני באה לירושלים. באמת, כאילו, זה מין הצהרה שפה זה אחרת. כאילו, אתה רוצה להיות חילוני, אני לא יודעת, זה... כן, פעם הייתה לי שיחה עם ראש מכון גתה בזמנו, חיות היה כזה מיתולוגי אחד כזה לפני די הרבה שנים, והוא אמר לי, מה שאנשים בחוץ לארץ לא מבינים לגבי ישראל, או אחד הדברים שלא מגבים את זה, זה שבתל אביב אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ובירושלים אתה לא יכול לעשות כלום. אנשים לא מבינים את זה הם בחוץ, זהו, זה נכון ולא נכון. דווקא אני חושבת שאתה כן יכול לעשות בירושלים, פשוט התגובה היא אחרת. ואפשר לעשות פה המון דברים, ויש פה... דווקא אני חושבת שכאילו, אגב, ירושלים מבחינתי הייתה מקום, כאילו, כשגדלתי פה הייתה איקס, וללמוד בבצלאל בירושלים, גרם לי להכיר את ירושלים שהיא אחרת לגמרי ממה שאתה מבין אותה. זה כמו, יש את על פני הקרקע ויש מתחת לפני הקרקע. בתל אביב הכל בחוץ, ופה הכל קורה מתחת, והכל קורה, אבל אתה צריך לחשוף את זה. כן. נניח, עשיתי את זה באשקלון, בטבריה, נהריה, זה אחר. כן. כל מקום, ובאמת, זה נכון, אני חושבת שכל מקום יהיה משהו אחר, וגם כל... אבל יש איזו מהות אנושית שבעיניי היא מעבר למקומות. יש איזו מהות, אני חושבת. תראי, אני מבינה את האומנות והדימוי שאת מדברת, אבל יש פה היבטים פסיכולוגיים מאוד נוכחים. רציתי כן לשאול אותך, איך את בוחרת? האם את מסננת, האם את אומרת לזה אני אגש ולזה לא? כאילו קצת מה עובר עלייך בהקשר הזה. וגם אגב, הסצנה עם ההומלס, שבעיניי רגשת. היא מקיפה המון דברים ביחד, והיא מאוד נוגעת, ואז כאילו היא נוגעת לדעתי ברגשי, מעבר לאומנותי, ומעבר לדימוי, ומעבר למניפולציה, מעבר להכל. ואני רוצה קצת... שאלה מאוד טובה, כי יש שתי בחירות. בחירה אחת זה בלייב, כשאני רואה אנשים, ובחירה שנייה היא בעריכה. כי היו המון אנשים שהצלמתי ולא הכנסתי. למה? או מה הכנסתי מתוכם. ובאמת, כאילו, פה אתה חייב להיות מכוון על איזה טיון של לזהות. כאילו, כשאני מצלמת, אני מצלמת הרבה, כי אני פונה לאנשים, אני פונה, כאילו מרגישה, כאילו לא כל כך חושבת. בעריכה, אני באמת שואלת שאלות, כאילו, זה יעבוד, זה לא יעבוד, אבל כשאני רואה, את יודעת, אני ציימתי הרבה יותר. אז הבחירה היא יותר בעריכה מאשר בצילום, כן. זה ממש חשוב להבין את ההבדל, כי אפילו הם באים, האם זה כרונולוגית ציידתי את זה, או לפעמים לא. כאילו, זה שינויים של עריכה. אתה בעריכה מייצר, נגיד, הבחירה של הנשיקה בדיוק לפני החיבוק הארוך, היא כאילו
היא כאילו מדויקת לי הייתה באותו רגע, רציתי לבנות איזה קצה, ואז לעבור לקצה אחר. כאילו, זה... או אפילו ההומלס, ואז הבחור הצעיר. זה כן נכון כיאוגרפית, כאילו, לא, גיאוגרפית, כאילו, מרחבית, שזה פחות או יותר המסלול בעיר, אבל יש כמה רגעים שזה לא. אבל אפילו ממה שאת אומרת עכשיו, מהבחירות שלך, יש משהו מכוון בבחירות להשאיר את האמביוולנטיות הזאת, או להשאיר כמה רג'סטרים שעובדים במקביל, כן? לא לכוון את זה למקום מסוים, כי אני בטוח שהיה אפשר לעשות גם עבודה לגמרי אחרת מאותם חומרים בדיוק, אבל כל הזמן להביא את זה, אבל אז להביא את זה, כלומר, כל הזמן להשאיר שם איזה מנעד של דברים שיכולים לקרות ולא להתקבע על סוג אחד. כן. זה נכון. האמביוולנטיות, אני תמיד משאירה אותה בכל העבודות. זה אף פעם לא שיפוטי, זה לא להגיד זה טוב, זה רע, אלא כל פעם אתה, כאילו זה לא, אני לא פסיכולוגית ואני לא למדתי פסיכולוגיה, אני לא מבינה כאילו, זה באמת לתת איזה רגע שהוא מראה את המורכבות של כל הסיטואציה. אני כאילו כך, כאילו בעיניי הדימוי שאני מנסה לקלוט זה את הרגע הזה שהוא גם וגם. כאילו, אם אני מצליחה לקלוט את הרגעים שהם גם וגם, זה, כאילו זה הפרמטר שאני מחפשת, כאילו, בתור אמנית. כאילו, אני מחפשת את הרגעים שהם גם טוב וגם רע, גם עצוב וגם שמח, גם מרגש אבל גם מדכא, כאילו, גם, לא יודעת אם זה בדיוק הקצוות, אבל כאילו, אני מחפשת את הרגעים האלו. גם אקטיבי וגם פסיבי. גם תוקפני, גם מחבק, כאילו. זה... ננסה עכשיו על מה שאמרת על הזיהוי פנים. נכון. זיהוי פנים. זיהוי פנים, על טכניקות של זיהוי פנים, ומה יישאר, ומה נשאר, ומה יישאר אחרינו בזה, ובעצם את אומרת, היום מישהו יכול לסרוק את כל הרשת בשתי דקות, ולהוציא משם את כל הפנים, כאילו את כל המופעים שלו, ומה המשמעויות של זה. כן, אני... גם כל התמונות שלנו עולות לעננים, כאילו הכל נמצא ברשת, גם אם אנחנו רק בטלפון, רואים את זה פרטי, אבל זה הרוב, כאילו כמעט כולנו אוטומטית עולה לאיזה ענן, ויכול להיות שיום אחד גם שם, כאילו, אומרים, כבר בעיניים מת, אז כל הזכויות עוברות לענן, ונפתח, כאילו, אנחנו לא יודעים, כאילו, אנחנו עוד לא יודעים מה יקרה עם כל החומרים האלו שאנחנו מתעדים. כן. אז זה שלא. הם כבר משמשים, נגיד, זה כבר משמש, נגיד, לדיפ פייק, כן? נכון. ניקח את הקול שלך, וניקח את הפורטרט שלך, ונייצר ממנו מציאות שלך, שהוא... היום גם באמת, נגיד עם הפילטרים של הפנים של הילדים, כאילו, פניתי בהתחלה לאיש שעושה אפטר של תיקוני פילטר שיעשה במקום טשטוש, אז הוא אמר, את רוצה להחליף להם את הפנים לפנים אחרות, או לעשות טשטוש? שמים להם אימוג'ים. לא, אימוג'י זה בולט, אבל לעשות פנים של ילדים שלא קיימים, כאילו פייק לגמרי, שממציאים אותם, ופילטרים של פנים, שזה נראה שזה ילדים אמיתיים, אבל זה לא ילדים אמיתיים. פתרון טוב. פתרון טוב מאוד, אגב. אני גם חושבת שבאמת הרבה פעמים בכל הסרטים, אם אני אחליף לפנים גנריות אחרות, זה לא ישנה את הסרט. נכון. אז לא יודעת, נגיד הפורטרט של הילד שהוא מרכז, שהוא חוגג את המולדת, זה יהיה מאוד קשה לדייק את זה, שזה יהיה בדיוק ההבאות שלו. אבל כל שאר הילדים הם לא... אף אחד, יש כאלו שראו את העבודה פעמיים ואמרו לי שלא שמו לב שיש פילטרים, שזה... זה חסר משמעות, הפורטרט שלהם, וכל כך אנחנו חרדים לפנים, אבל הם היו שם או לא היו שם, לא שמו לב הרבה פעמים. אז זה... לא ציינו עבודה שכאן, והיא כאילו לא קשורה וקשורה, זו עבודה שחור לבן שהיא נורא קשורה לזיהוי פנים. זו עבודה שמצולמת במצלמה טרמית, שזה בעצם לא מצלמה, זה כוונת של נשק, שמצלמת, כאילו, יש שם X באמצע, כי זה באמת, כדי שמים אותה, היא גם מתעדת ומקליטה, היא כן, זה מוקלט ומצולם דרך הכוונת, אבל זה באמת כדי לשים על נשק, לזהות תנועות של חום, כדי לזהות... ואז כנראה לזהות חום. לדעת מה חי. אז מעיין ואני בעבודה הזאת פשוט עשינו פרפורמנס די דומה למסע חיבוקים, ועברנו מאנשים ואמרנו להם שישפשפו את הכתפיים כדי שנראה את השינוי של החום. הסברנו למצלמה טרמית, אנחנו רוצים לראות את זה, שזה משתנה. מה שאני מאוד אוהבת בעבודה בהקשר הזה זה שאין שם פנים. המצלמה הטרמית לא נותנת אינפורמציה מי זה האנשים שאנחנו מבקשים, גם אנחנו נראות אחרת לגמרי. ובעיניי זה עבודה גם על איך כאילו דווקא למחוק את הזהות, מייצר את היכולת להרוג מישהו, כאילו איך אתה מנתק את הרגש אם אתה מבטל את הקרבה, כן, את הספציפיות, או לראות בן אדם, אתה לא רואה בן אדם, אתה רואה אור, חום. אוקיי, אבל למה לכלול אותה בהקשר של התערוכה הזאת, תגידי? בדיוק, כי הנושא הזה של הזיהוי פנים הוא שם, וזו עבודה שכאילו מחדדת מה זה לא לזהות פנים.
דווקא, בהקשר שזה קצת הפוך ממה שאמרתי קודם, אבל לא מזהים אנשים, אז אפשר כאילו לחסל אותם, זה אויב. אתה יכול להגיד, זה אויב, או הוא חי, אתה צריך, הוא יכול לתקוף אותך. כאילו, משהו נורא נורא... זהו, וגם זה באמת היה במגפה של הקורונה, וזה ממש הסוף של המגפה. אז לא יודעת אם שמים לב, ויש שם מסכות לאנשים מתחת לפנים, אבל לא ממש שמים לב, אבל זה כאילו גם המקום הזה שבאמת אסור היה להתקרב. אז דווקא להתקרב בזמן הזה ולייצר קרבה אנושית. הם מחבקים אותנו, אבל הם עושים לנו. מה הם עושים לך? הם עושים לי ולמעיין, גם כן עוד אינטימיות כפויה כזאת. אינטימיות כפויה, וזה באמת, גם זו עבודה שאין להם סאונד, כי למצלמה הזאת אין סאונד, אז הדבקתי כל הזמן רק את השפשופים האלו, כדי שזה ידגיש את זה. כן. אז העבודה כאילו היא קטנה, היא קצת הולכת פה לאיבוד אני חושבת, אבל... לא הבנתי אותה, אני עמדתי מול ולא הבנתי... זה מהעבודות שצריך להסביר, שזה קצת הבעיה שלה. כתוב כלום, לא הבנתי, חשבתי יש טקסט בכניסה, את צודקת, אבל זה עבודה... יש גרסה שיש טקסט בתוך העבודה, בגלל שלשאר העבודות אין את זה, אז החלטתי לא להציג אותה, ויש טקסט בכניסה שמסביר, אבל לא נורא, גם אם באת וראית את זה וזה היה איזה... שומר מסך לא נורא, בשביל זה נפגשנו. לא, אבל זה לפעמים מה שטוב בלעשות שיח גלריה, שמקבלים עוד קצת אינפורמציה. שאנחנו קרובים לסיום הזמן שלנו, כסכם, או אם יש עוד למישהו עוד שאלות? יש עוד שאלה אחת, בהקשר של מה שאמרת עכשיו. בעצם אנחנו כזה, זה גורר אותנו השיחה לאיזושהי מחשבה של אינטימיות בלי פנים. כאילו אולי איזה איזו התגלגלות הבאה של הדבר הזה, כן? כי את אומרת, רגע, בעצם יש שם, או איזה, בצנה של הגן, יש איזה מין משהו כזה שהוא כזה אינטימיות כפויה כזאת, אבל הפנים בעצם לא משנים, הפנים של הילדים לא משנים, הפנים של הבן שלה. זה מאוד משנה לעבודה, כן? וגם בעבודה אחרת. כאילו, כן, אנחנו בעצם, או בעצם אנחנו כבר שם, כי בעצם כבר אנשים גם עושים סקס וירטואלי, כאילו כבר יש מצבים של אינטימיות בלי פנים, אבל כאילו האינטימיות הזאת היא גם עובדת לצד השני, כי זה ברגע שאין פנים גם יותר קל לפגוע, להרוג, ככה זה, אז כן, רק נשאיר אותנו עם המחשבה הזו. אוקיי, תודה. סליחה, עוד מישהו רוצה להגיד בשאלה האחרונה? או את רוצה אולי להגיד משהו שלא שאלתי? אני יודעת שכניסת שבת ירושלים. רק קוריוז קטן. כן. אני ראיתי את העבודה שלך ב-99, ואחותך עמדה בחדר, ואני מסתכלת על התמונה, ואני אומרת, זאת את? לא? כזה... עוד מבט, כאילו... זה נחמד. כן, תודה, ממש. כן, אחותי הקטנה שקטנה לי ב-13 שנה, אז... זה בערך כאילו... נראית קטנה ממני ב-25 שנה. אני רוצה להגיד שזה... לא ראיתי את זה, לא כי... את התערוכה עצמה אני מאוד מתרשם, כן, מחכה לצאת בשבילי. זה לפי מה שתיאר לי, ודאר לאחת העבודות האחרונות, ה-Human, כל השאר זה הנמדיל, AI. כן. אגב, אז אני אענה לך על זה, אני חושבת שדווקא בגלל, בדיוק המקום הזה, אולי זה מחזר למשל, שדווקא בגלל זה אני חושבת שכאילו, להפך, המפגש האנושי, זה הדבר שהכי נצטרך, כאילו, החיבוקים, המפגשים, פנים על פנים, זה הדברים היחידים שכאילו, לא אפשר, בדיוק. דיברתי על התערוכה עצמה, על העבודה עצמה, ולא על המפגשים, אנחנו רואים שעדיין המפגשים האנושיים, חברות הרשתות החברתיות, וכל זה, אתה יודע שדוקטור קוזר, דוקטור פסיכולוג, אומר שאנשים צריכים את יותר ויותר, כמעט זה תמיד שזה אתה חבר שלי ברשת החברתית, כן, ויש לך עוד 1,000 כאלה, אז זה לא אומר שאתה באמת קרוב אליי. ולכן המגע הוא חשוב. ולצאת מהבית, ולצאת, להסתובב, זה נכון לגמרי. זה סיומת טובה. זה סיומת ממש טובה. תודה רבה. תודה גילן.